אקולייף. ועכשיו אנחנו אומרים שלום לאיתי מרקסון. שלום למיכל כספי, מה העניינים? בסדר, מה שלומך? בסדר גמור, בסדר גמור. כמה סופגניות אכלת בחג הזה? עדיין עומד על אחת. כל הכבוד. יכול להיות שזה ישתנה, אני אדווח בשבוע הבא. בסדר, די, היום זה יום אחרון, אז מחר כבר אין הצדקה. אני משתדל מאוד להימנע, מאוד. כל הכבוד. קצת חדשות ירוקות, כן, מסביב לעולם. נתחיל בליגת ההוקי המקצוענית בארצות הברית, הלוא היא ה-NHL, שלוקחים את תחום הסביבה ברצינות במיוחד, והודיעו לאחרונה על אימוץ של ספק אנרגיה חדש לליגה, חברת קונסטליישן האמריקאית. הליגה הזו פועלת בשנים האחרונות לצמצום טביעת הרגל הפחמנית שלה, ולפי הודעה שהוציאה, השותפות עם חברת קונסטליישן תוביל להשגת יעדי הפחתת הטביעה הזו. כשאנחנו אומרים טביעת רגל פחמנית של ליגה מקצועית, אנחנו מדברים על בערך, לפי הערכות, כ-550 אלף טונות מעוקבות. וואו. או אם את רוצה, 550 מיליון קילו של פחמן דו-חמצני מדי שנה. וואו. שזו כמות עצומה, זה גם המתקנים, כלומר האולמות, הקהל, השחקנים, הטיסות של השחקנים ממקום למקום, התפעול בכלל. כל זה מוביל לפליטת, לדריסת, איך אומרים, טביעת רגל פחמנית מאוד רצינית. כך נשמע מנכ"ל קונסטליישן, ג'ו ניאגרו, בהכרזה המשותפת בין הארגונים. למה זה כל כך מיוחד מבחינתו? I think the thing that's most impressive from my perspective is the forward step that the NHL has taken. Being the first professional sports league to do this, I think says a lot about what they're trying to accomplish. אז הוא אומר, ההישג המשמעותי ביותר בסיפור הזה זה שה-NHL, ה-NHL, אני בסוף אצליח להגיד את זה כמו שצריך, היא הליגה המקצוענית הראשונה בארצות הברית שעושה צעד משמעותי כל כך כדי להפחית את תביעת הרגל הפחמנית שלה. אולי בסוף גם אנחנו נראה כאן בליגה הישראלית מהלכים כאלה. בואי נגיד, ההוצאה של החזיזים מהמגרשים זו התחלה טובה להפחתת תביעת רגל פחמנית. משם לניו יורק, ביל דה בלאסיו, ראש עיריית ניו יורק, הוא איש השנה של ארגון זכויות בעלי החיים הבינלאומי, פיטה, שעליו לא דיברנו הרבה זמן, People for the Ethical Treatment of Animals. הארגון הודיע על בחירתו של דה בלאסיו על רקע מגוון מהלכים שביצע ראש העיר, שנכנס ב-1 בינואר 2014 לתפקיד. לפני שנה בדיוק. כן, שנה בדיוק, והוא הספיק לא מעט למען בעלי חיים ובכלל למען הסביבה. כך למשל, דה בלאסיו נאבק בהגעה של קרקס לניו יורק, משום שהתייחס באופן מחפיר לבעלי חיים שהוא מציג. דה בלאסיו הפך את ניו יורק לעיר הבירה של הטבעונים, כעיר הידידותית ביותר לטבעונים בארצות הברית. יפה. הידת? לא. זה היה בספטמבר האחרון. הוא הפך את ניו יורק לעיר הראשונה בחוף המזרחי שאוסרת מכירה של ארנבונים בחנויות לבעלי חיים. את מכירה את האימג' העצוב הזה מהחנויות האלה? אז זה אסור בניו יורק היום. למה? כי הם נקנים בזריזות וננטשים בזריזות. הרבה מאות ארנבונים ננטשים בניו יורק מדי שנה, מסתבר. ואולי המהלך המפורסם ביותר של ראש עיריית ניו יורק היה מאבק שלו בחרקרות הסוסים ברחבי העיר ובסנטרל פארק בפרט. מאבק שגם הצליח. כך הוא נשמע דיבייט עוד לפני שנבחר לתפקיד בסוף השנה שעברה, מה שמזכיר לנו שיש פוליטיקאים שלא רק מדברים אלא גם עושים. כל הכבוד. There's no place for horse carriages anymore in New York City, and by the way, major cities all around the world have been ending this because it's cruel, because it's inhumane, and horses don't belong in the middle of the busiest city in the world. So we will get this done and we'll get it done quickly. אז אין מקום לסוסים בניו יורק, הוא אמר את זה לפני שנבחר לתפקיד, והוא כבר הצליח להעביר את זה במועצה העירונית. כל הכבוד לו, ביל דה בלאסיו, ראש עיריית ניו יורק, הוא איש השנה של פיטה, והוא מצטרף לרשימה יפה של אנשים, ביניהם אופרה ווינפרי, ביל קלינטון, ריקי ג'רווייס, טים גן ואלן דה ג'נרס, שהיו גם אנשי השנה. אני ממליצה לך לחפש ברחבי הרשת תמונה של סרטון שריקי ג'רווייס העלה עם הקיפוד שלו, שהוא מלטף את הקיפוד שלו. קיפוד? כן. יש לו תחביבים מעניינים לאיש הזה. הוא איש מעניין. זו חיה חמודה. כן. מגוון בדיחות על קיפודים שאסור לספר בשידור חי, רצות לי בראש. עכשיו בקיצור, לסיום. נכון שבסרטים המצוירים יש לציפור יתרון בדרך כלל לטורף שלה, כמו הרוד ראנר והוויילי קיוטי, ואני יודע, טוויטי וסילבסטר למשל. אז גם במציאות יש להן יתרון, מסתבר. מחקר שפורסם בכתב העת Current Biology, ממש לאחרונה, מציע שציפורים מסוגלות לזהות סופות טורנדו מוקדם במיוחד ולעוף הרחק מהבלגן עוד לפני שזה בכלל מתחיל. באפריל האחרון, להקת ציפורי שיר ברחה כ-24 שעות לפני שסופת טורנדו הראתה סימנים אטמוספריים בכלל באזור הפלנצ'ים שבמרכז ארצות הברית, מה שמחזק את טענת החוקרים, או שהציפורים ברחו 700 קילומטר הרחק משם ב-24 שעות לפני שהסופה התחילה בכלל, וזה אחרי מסע של 5,000 קילומטר שהם הגיעו לקנן. הם לא היו אמורים ללכת, הם הלכו, כלומר ידעו שמשהו מגיע. איך הם עושים את זה? החוקרים טוענים שככל הנראה הציפורים מזהות גלי קול נמוכים שבני אדם לא יכולים לשמוע, אינפרסאונד קוראים לזה, הם נוצרים על ידי הטורנדו עוד לפני שהוא מייצר תמונה ברורה לחזאים.
מסתבר שהציפורים יודעות קצת יותר טוב מאיתנו. מעולה, אולי נזמין אותן להיות חזאיות. יכול להיות, את יודעת, זה מעלה מחשבה, מחשבה לשנה החדשה, בואי נגיד ככה. נראה אותה אומרת את זה. זה נכון, איך אומרים? מיפ מיפ. בדיוק. איתי מרקסון, תודה רבה. תודה לך.